תשובה ללמה אתה רוצה, זה כי אתה רוצה איזה משהו כזה. כי מה? כי אתה רוצה את זה. למה אני רוצה? כי אני רוצה. עכשיו, זה סוג של קשקוש, התשובה הזאת. כי בסופו של דבר, כל דבר שהוא אפשרי ולא מחויב, תמיד תהיה עליו את השאלה למה הוא ככה ולא אחרת. כל דבר שהוא אפשרי ולא מחויב, תמיד תהיה עליו השאלה למה זה ככה ולא אחרת. התשובה ללמה אני רוצה כי אני רוצה, היא טובה בדיוק כמו למה אתה סובל, כי אתה סובל. שתוק. אם כשתסבול, שאל, אלוהים, למה אני סובל? מה זה למה אתה סובל? אתה סובל, איזו שאלה מטופשת זאת. אם זה מספק לך תשובה כזאת, אתה לא צריך לשאול למה אני רוצה. אתה מבין את הכוונה? זה אותו מסלול. זה אותו דבר. אם מרביצים לך, אתה שואל למה? אתה שואל. אם אומר לך, מה זאת אומרת למה אנחנו מרביצים לך? כי אנחנו מרביצים לך, כי יש אפשרות, אז אנחנו מרביצים לך. איזה תשובה זאת? אתה אומר, מה זה? אבל למה את האפשרות הזאת? למה לא אפשרות אחרת? אז גם שאתה רוצה, למה אני רוצה את זה ולא משהו? טוב. אני רוצה להגיד משהו. כן. אני עד עכשיו, כל פעם שניסיתי לבדוק למה אני רוצה משהו, או למה אני רוצה בכלל, יש לי את הרצון הזה, גיליתי שאני לא רוצה אותו. שבאותו רגע, כשברגע שאני נכנס לזה עמוק, למה אני רוצה, פתאום עולה בי תחושה שבעצם אני לא יכול לא לרצות אותו. אבל, אוקיי, אבל אתה עדיין חושב שאתה רוצה אותו. לא, ברגע, הוא יכול לוותר עליו. גיליתי שאני יכול לוותר עליו. כל פעם שאני נכנסתי לזה, לא כל הזמן, רק שנכנסתי לזה. רציתי ללכת מפה לשם, שאלתי את עצמי, הצלחתי לתפוס את עצמי בדיוק, רגע, למה עכשיו קמתי אני רוצה ללכת לשם? עצם השאלה הזאת... על כל רצון עשית את זה? לא, מה עם הרצונות המחויבים? אני רוצה לחיות ולא למות, אני רוצה להרגיש טוב ולא רוצה להרגיש רע? זה אמרתי לא על כל. אוקיי, תקשיבו, בואו אני אתקדם איתכם בסיפור. אנחנו מרגישים כסלון. טוב, טוב, בואו אני אתקדם בסיפור. בואו אני אתקדם בסיפור, ונדלג על הרבה מסלולים, בהרבה תחלות ביניהם בדרך. למה בן אדם רוצה? יש משהו שמחייב אותו לרצות. מה מכריח אותך לרצות? יש פה מנגלון פה, משהו שמכריח פה לרצות. אם פה זה שכל, פה זה רגש, מי רוצה? הרגש, אתה מרגיש שאתה רוצה. כשאתה סובל, מי יראה לו? בלב. והשכל הוא רק מבין שאתה סובל, מי יראה לו? הלב. עכשיו, יש משהו פה שמכריח פה לרצות. מה זה? ההבדלה. אני מסביר את זה אחרי שכבר תעברו את כל המסלול וכל התהליכים והסיבוכים והעניינים, בסוף מגיעים לכזה דבר. למה אני רוצה? אני לא יכול שלא לרצות. למה אתה לא יכול שלא לרצות? אל תרצה. אבל איך אני יכול, אבל איך אני יכול לא לרצות? אבל יש בזה חיסרון בדבר. עכשיו, עצם זה שבן אדם מבדיל בין דבר לדבר, עצם זה שהמנגנון של הבן אדם פה מבדיל בין דבר לדבר, זה מחייב אותו לרצות. עכשיו, התשובה הזאת שאני נותן אותה, היא יכולה להישמע כתשובה תיאורטית, כי יש אנשים שאפילו הם לא מודעים לזה שהם עושים את מה שהם רוצים. אני כאילו כבר מסביר למה בן אדם רוצה, אבל יש אנשים שהם אפילו עוד לא מודעים לרצון. הוא כאילו פועל, והוא לא מודע לזה שמה שהוא פועל זה הרצון הופיל אותו. אוקיי? אבל אני אומר שברמה התיאורטית לפחות, השלב שאפשר לדלג כבר הרבה שלבים פנימה, למה אני רוצה? כאילו זה כמו דוגמה, המציאות באה אליך, אתה אומר לה רע לי, אומרת לך, למה רע לך? אתה אומר לה, כי את לא בסדר. אז המציאות אומרת, במה אני לא בסדר? אתה אומר לה, כי כואב לי נגיד. אז היא אומרת לך, רגע, מה הבא בזה שזה כואב לך? אתה אומר, אבל אני לא רוצה שיחר לי. היא אומרת, אז מה אתה רוצה ממני? למה אתה מתלונן עליי שאני לא בסדר? אם אתה לא רוצה שיחר לך, אז תבטל את הרצון ולא יחר לך. כאילו, מה, אני הכרחתי אותך להגיד של כאב זה רע? מי הכרח אותך להגיד שכאב זה רע? מי הכרח אותך להגיד שזה רע? אז כאילו, המציאות, כאילו, משחקת אותה. כאילו, אני בכלל אין לי שום העדפות, אני ניטרלית לגמרי, אין טוב ואין רע. אתה הבעייתי. כאילו, כמו ראה אנוכי נותן לפניכם היום את החיים, את הטוב ואת המוות ואת הרע, לפניכם, אני מבחינתי, אין לי טוב ורע בכלל, זה כל הברדק אצלך בראש. ואז אתה אומר, רגע, מה האמת באמת? עכשיו, תבינו שזה כבר יותר פילוסופי קצת, אבל זה יפה מאוד. מה בעצם הוויכוח פה? אתה בא לאלוהים, אתה אומר לו, תקשיב, רע לי. מה זאת אומרת רע לי? אתה אומר לו, תקשיב, יש נפרדות, אני מרגיש חיסרון.
אז הוא אומר לך, מה אתה רוצה אני בכלל? אני מושלם, אני באחדות. הנפרדות היא אצלך, היא לא אצלי. אני באחדות, אין אצלי בין טוב לרע. אם רע לך, זה כי אתה מבדיל בין טוב לרע. ואז הבא בן אדם ואומר לאלוהים, רגע, מה אתה מספר לי שאצלך אין הבדל בין טוב לרע? הרי באופן אובייקטיבי יש הבדל בין טוב לרע. מה זאת אומרת להגיד באופן אובייקטיבי יש טוב לרע? זה בעצם להגיד, הרי אין דבר כזה אחדות בכלל, הרי גם אתה בחיסרון. מה אתה מעמיד פנים, כאילו אתה אלוהים, אתה אצלך הכל מושלם, אתה עושה דברים בלי שום שיפוטיות, בלי טוב ובלי רע, ורק אני הקטן השתגעתי והתחלתי להאשים אותך. מה אתה מעמיד פנים? למה מה? אתה טוב לך? הרי גם אתה כל הזמן בחסרונות, כאילו הרי אתה פה, הרי אין באמת אחדות. אז יש פה, כי אני אסביר את זה עוד פעם, זאת אומרת שאולי קרה. בא בן אדם, אומר לי, ואז אלוהים אומר לו, ואז אלוהים, המציאות, התודעה אומרת לו, מה אתה רוצה? למה, המציאות היא רע? במציאות אין טוב ורע, כל אחד. אם רע לך, זה בגללך, הנפרדות היא בגללך, באופן אובייקטיבי אין נפרדות, הכל אחד. אז הבן אדם בודק, רגע, באמת הכל אחד באופן אובייקטיבי? או שבאופן אובייקטיבי פה לא הכל אחד? כי להגיד באופן אובייקטיבי לא הכל אחד, זה בעצם להגיד שהנפרדות היא נצחית. זה בעצם להגיד אין אחדות. להגיד גם באופן אובייקטיבי יש נפרדות, זה בעצם להגיד באופן אובייקטיבי יש נפרדות, אין דבר כזה אחדות, והנפרדות היא נצחית בעולם קדמון, ותמיד יש נפרדות, ואל תספר לי פה אחדות, אל תעבוד אליי. העולם הזה פה בחיסרון, ואל תספר לי סיפורים אחרים. אוקיי? ואז אלוהים אומר לך, סליחה, מה, אתה מאשים אותי? אני אמרתי לך שאתה לא בסדר, אני אמרתי לך שאני בסדר, אין לי טוב ורע, אתה אתה שמסבך את הדבר. אז אתה אומר לאלוהים, רגע, מה, אתה מאשים אותי שאני לא בסדר? אז אתה לא בסדר. אז אלוהים אומר לך, יודע מה? אתה צודק, אני לא בסדר. מה זה זה? כמו שהיה אחד שכתב, אחד בא למורה שלו, אמר לו, תסביר לי. אמר לו, אתה לא מבין, תתאמץ יותר. אמר לו, אם אתה לא מסביר לי, אז אני בורח. אז בסדר, תברח, מה אתה רוצה? לא, כאילו, מה שאני בא לחדד, שיש פה משהו יותר עמוק, מה שאני בא לחדד, שכשהבן אדם מצליח לראות שבאופן אובייקטיבי יש נפרדות, מצד אחד הוא פתר בעיה. איזה בעיה הוא פתר? שהוא לפחות לא מאשים את עצמו. אבל מצד שני הוא הבין, אוקיי, אומנם אני לא אשם, אבל עכשיו אני אתקוע עם הבעיה הזאת לנצח. ואת קודם לפחות אתה לך איזה תקווה, שיש איזה אובייקטיביות כלשהי, שרק תגיע אליה, אמרת, טוב, אני אשם, שאני רואה שיפוטיות, יש איפשהו איזושהי אובייקטיביות, שאם אני אגיע אליה, אני לפחות יכול להיגאל מהברדק שעובר עליי. אבל אז פתאום אתה מגלה, כאילו ברגע שאתה מתחיל לבדוק רגע מה האמת, אתה פתאום מתחיל להגיע לאיזו הבנה שבאופן אובייקטיבי יש בכלל חיסרון. עכשיו, ברגע שהבן אדם מגלה, בוא נחפש לסמיות. מאיזה פרספקטיבה יש חיסרון באופן אובייקטיבי? תכף אני אסביר את זה יותר... תכף אני אסביר את זה. פלאפונים, מי שלא קיבל, לכבות. אוקיי. עכשיו, כן. יש חיביתה? קיביתה? אוקיי. עכשיו אני אסביר את זה. עכשיו אני רק מסביר את זה ברמת הסיפור, כי מה שאני מספר, זה נשמע, זה סיפור שלצורך העניין גם עבר עליי. זה כאילו, זה כמו סוג של, אתה לוקח את זה תהליך גדול, אתה כאילו מתמצת אותו לפי איזה מבנה מסוים. אז אין מה כזה, הרבה התחלה, אתה אומר, רגע, למה רע לי? המציאות היא טובה, אם, לא, לא טובה, אוקיי, בוא נגיד שהיא לא טובה ולא רע, אם המציאות היא לא טובה ולא רע, אז למה אני כל הזמן עובדים בטוב לרע? ואז אתה אומר לעצמך, רגע אחד, האם באמת המציאות היא לא טובה ולא רע? מה פתאום? יש בה חסרונות, באופן אובייקטיבי. דיינו גיליתי אין אלוהים, לא, או שגיליתי בעצם שגם אלוהים בבעיה. לצורך העניין, מה האמת? שגם אין סוף זה חיסרון, כי אין סוף, הוא לא סוף. כאילו גם אין סוף הוא צמצום, שהוא מופרד מהסוף. גם האחדות היא צמצום מצורה, כי היא מופרדת מהנפרדות. עכשיו, קחו נגיד אותה לדוגמה, שהיא עכשיו שמחה מאוד, באופן יחסי. למה היא שמחה מאוד? היא אומרת, או, הצלחתי להיפטר מהתנודתיות במוח, באופן יחסי. אבל מה שהיא לא יודעת, שכשהיא תגיע שהתנודתיות במוח תיפסק, יהיה לה רע מזה שאין תנודתיות. היא תגיד, מה, עד שנפטרתי מהחובות, עכשיו איך מחזירים את החובות מחדש? לכן אמרתי לך שרק בסוף, רגע, עכשיו, שנייה. אוקיי, ואז הבן אדם אומר, אוקיי, ואז הוא, אז אוקיי, אז בהתחלה הוא חשב שהוא אשם.
אז הוא אומר, טוב, אוקיי, זה לא אני אשם, המציאות היא באמת לא בסדר, אוקיי? ואז, עכשיו, מה קורה שאתה חושב שהמציאות לא בסדר? כאילו, שאתה באמת מבין, וואלה, עכשיו, מצד אחד אתה אומר, אוקיי, לפחות אני יודע שאני לא הבעיה. מצד שני אתה אומר, אם אני לא הבעיה, אז הבעיה עוד יותר חמורה. לכן יש לך אינטרס לקחת האחריות על עצמך תמיד. כאילו, אם אני אומר לך, תקשיב, אתה יודע מה? אתה לא אשם בכלום, אני אשם בכל. אתה בבעיה יותר חמורה אם אלוהים לוקח אחריות. תגיד לו, לא, לא, תקשיב, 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 אתה, אני אקח אחריות על גורלי. כי אם הוא אגיד לך, תקשיב, אני אשם, אני אחראי לגורלך, אז אתה תקוע. כאילו, אם תגיע למסקנה שאין פתרון ולא באשמתך, אתה בבעיה עוד יותר קשה. לכן האינטרס הראשון זה כל פעם שראה לך, איכשהו תחליט. מישהו מרביץ לך, לא יודע מה כואב לך, איכשהו תגלגל את האחריות על עצמך. כאילו, אינסטינקט הפוך, אנשים בדרך כלל מנסים להסיר את האחריות. אינסטינקטיבית, לא משנה מה קורה, תיקח את האחריות. גם אם אלוהים אומר לך, תקשיב, אתה יודע, בוא נגיד את האמת, אתה לא אשם בזה, תגיד לו, אתה התבלבלת. אם ראה לי, אני אשם בזה, למה? כי זה הסיכוי היחיד שאולי תצא מהלופ. כי אם תגיד לו, טוב, טוב, אתה אשם בזה, אני אגיד לך, טוב, אז לא תתקע, מה תעשה? זה הטיעון השני עכשיו. עכשיו, רגע, רגע, רגע. ואז, בקיצור, אחרי שאלוהים אומר לך, תקשיב, אלוהים אומר לך, תקשיב, עכשיו, כשאני אומר אלוהים אומר לך, זה כפשוטו לצורך העניין, זאת אומרת שכאילו יש איזה קול כזה חזק בתוכך, שבאמת אומר לך את זה, כאילו זה כמו אלוהים מתגלה לך, כאילו משהו חוויה עוצמתית שאומר לך, תקשיב, יש תמיד חיסרון, באופן אובייקטיבי. עכשיו, ואז אחרי שאתה שומע שאלוהים אומר לך את זה, עכשיו, אתה יודע שאתה פה באמת בבעיה עכשיו רצינית לנצח. יש פה בעיה רצינית לנצח. ואז אתה בבעיה הכי קשה שאתה אי פעם, ועכשיו הגיע הזמן לקחת אחריות ברצינות. עכשיו אתה אומר, אוקיי, אז אני כבר לא מתקשר יותר עם אלוהים, אני לא מתחיל לבדוק מי השם כל הזמן, עכשיו הולכים לכיוון חדש. מה הכיוון אומר? עכשיו מחפשים מה האמת. אחרי כל הסיפורים והקשקושים העניינים, הוא השם, אני השם, אתה השם, יש חיסרון, איך חיסרון, איך יכול לגן? לא מקום כל הקשקושים האלה. בוא נבדוק פעם רק מה האמת. יש באמת חיסרון או אין באמת חיסרון? ואם אתה בודק את זה באמת, אז אין שום חיסרון. זה כבר? רגע, חכה, קודם כל מסביר את התהליך כתהליך. במקרו. אחר כך ניכנס למיקרו, נרחיב, נפשט, נגדיל את הדברים. עכשיו, אבל זה רמת אמת מאוד גדולה. עכשיו, אם אני את כל זה צריך לסכם אותו, לתמצאת אותו, זה עובד ככה, מה התחלה? השאלה הראשונה הייתה, למה בן אדם רוצה את הרצונות שלו? תשובה, כי באמת המציאות הזאת לא מושלמת. איך אני יכול לא לרצות? למה זה מושלם? באופן אובייקטיבי זה לא מושלם. והטענה שלי אומרת, שאם אתה, במקום להתחיל להאשים את המציאות, לא כי היא לא אשמה, אתה יכול למצוא הוכחות שהיא לא בסדר, אוקיי? אבל אם לשנות אסטרטגיה, פשוט ברמה העקרונית, ואני גם אסביר פרקטית אחר כך מה זה אומר, ברמה העקרונית, לקחת, קודם כל להבין, קודם כל לפני להבין, קודם כל להיות מודע לרצונות. קודם כל להיות מודע לרצונות, להיות מודע לזה שזה שאתה עושה עכשיו ככה ברגל, זה נובע מרצון. כאילו, אתה רוצה לעשות ככה. הכל נובע מרצון. כל פעולה שאתה עושה נובעת מרצון. כל פעולה. עכשיו, דבר ראשון, להיות מודע לרצון. דבר שני, להבין שהרצון נובע מכך שאתה מבדיל. הייתי יודע שאני מבדיל בין דבר לדבר, אוטומטית במוח זה מסתדר, אוקיי, פה יש משהו שאין פה, פה יש משהו שאין פה. אם אתה אומר, יש הבדל בין זה לזה, אוטומטית אתה אומר למוח, פה יש משהו שפה אין, פה אין. רגע, חכה, חכה רגע, תמתין, זה שאלה אחרת. שאלה נכונה, אבל אחרת. אני שואל למה בכלל אתה רוצה. למה בכלל אתה רוצה? לפני למה אתה רוצה את זה ולא את זה בשעה שבע ולא שפונה? למה אתה רוצה? אז אני אומר כזה דבר. מה זה נקרא להבדיל בין דבר לדבר? להבדיל בין דבר לדבר פירושו שאתה חווה שפה יש משהו ופה אין משהו. לדוגמה, פה יש רצפה, פה יש כיסא. עכשיו, איזה שאמרת פה יש, פה אין או משהו, שאתה מבדיל בין שני דברים, ההבדלה היא נעשית באמצעות יכולת הבחנה של המוח בין מה שישנו למה שאינו. איך אתה מבדיל בין דבר לדבר? רגע, פה יש צבע כזה, פה אין צבע כזה, פה יש צבע כזה, פה אין צבע כזה. פה יש גודל כזה, פה יש גודל כזה.
פה יש גודל גבוה, פה אין את הגודל הגבוה, יש גודל אחר. יש ואין, יש, אין, אין, יש, יש, אין. אוקיי, למכלול הזה של יש ואין קוראים שולחן, למכלול הזה של יש ואין קוראים כיסא, למכלול הזה של יש ואין קוראים פיל, למכלול הזה של יש ואין קוראים אין פיל. קוראים כלום, אוקיי? בסופו של דבר, כל המילים שרצות במוח, זה הגדרות של סכמות של יש ואין. זאת אומרת, יש לנו אין סוף דברים, ואפשר כל פעם להחסיר משהו ולהוסיף משהו, ולכל אחד יש שם אחר, לאחד קוראים שולחן, לאחד קוראים כיסא, לאחד קוראים זה, אבל זה הכל דברים של יש ואין. יש, אין, אין, יש, יש, אין. עכשיו. צירופים של יש ואין? כן, צירופים, ולכל צירוף קוראים שם אחר, לצירוף אחד קוראים פיל, לצירוף אחד קוראים כיסא, כל צירוף. עכשיו, ברגע שהמוח פה מבדיל בין יש לאין, להגיד פה יש, פה אין, זה בעצם להגיד זה לא מושלם. בעיקרון, by definition, בהגדרה, להגיד פה יש, פה אין, בעצם אמרת שפה אין את מה שיש פה, ופה אין את מה שיש פה. בעצם אמרת ששניהם בחיסרון. כשאתה מבדיל בין דבר לדבר, אתה מבדיל בין הדברים על ידי ההזדהות שלך עם החסרונות שבדברים. Okay. אם היה משהו שלא היית רואה בו שום חיסרון, לא היית יכול לראות אותו, או לא היית יכול לראות משהו שונה ממנו. מה רע בזה? לא רע בזה, אני אומר, אבל במוח פה... זה המנגנון. המנגנון הוא מבדיל בין דבר לדבר, וברגע שאתה מבדיל בין דבר לדבר, כל התנועה של המקום, שאתה הולך, שאתה הולך מפה בחדר, מפה לשם, שאתה מבדיל בין פה לשם, בין היום לאתמול למחר, לשלשום ומחרתיים, כל התנודתיות הזאת היא על ידי שאתה מבדיל בין חסרונות. אתה אומר, פה חסר זה. פה חסר זה, אז לזה נקרא ככה, לזה נקרא רעה, זה היום, זה אתמול. נגיד, עבר ועתיד. עבר ועתיד, יש שתי תחושות, רק שבכל מקום חסרה לך, כאילו העתיד חסרה לו תחושה של עבר, ולעבר חסרה תחושה של עתיד. אם עבר ועתיד היה למיטות את התחושה, אולי התחושה שלו עובר בכלל. אבל כל אחד יש לו את החיסרון שלו. זאת אומרת שכל החיים פה מושתתים על תשתית של חיסרון. של תנודתיות בין חיסרון, יתרון, אגב, פה חסר את זה, יש את זה, פה יש את זה, חסר את זה. עכשיו, לאיפה כל זה מוביל? קודם כל, מזה נובעים הרצונות. עכשיו, למה אתה רוצה דווקא את זה ולא את זה? למה ביום זה בשעה זה אתה רוצה את זה ולא את זה? זו שאלה אחרת, שכרגע לא ניתן לה תשובה. אבל ברמת העיקרון, הרצונות באים... מזה שאתה מבדיל בין דבר לדבר. עכשיו, ולכן, מי אומר שמה שאמרתי זה נכון? אולי אתה מבדיל בין דבר לדבר, כי אלוהים רוצה שתבדיל בין דבר לדבר. אבל למה זה שאתה מבדיל? מה? למה זה שאתה מבדיל מחייב שיהיה רצון? אז מה אתה מבדיל? מי רוצה להסביר לו? אתה מבדיל, אז אתה לא רוצה להיות בחיסרון, אתה רוצה להיות ביתרון. מה פירוש לו? בוא אתה תמצא לו למה להבדיל ולרצות זה אותו דבר. בהגדרה, למה להבדיל ולרצות אותו דבר? זה לא אומר שאתה רוצה את זה, ואת זה אתה לא רוצה. לא, בוא תן דוגמה, בוא תן דוגמה, בוא תן דוגמה. אתה מבדיל, אתה מבדיל, אלא בוא תן דוגמה, אתה מבדיל בין הצבע הלבן לצבע האדום, אתה מבדיל? מבדיל. יפה. האם אתה מסוגל להבין, לחוות, למה עצם שאתה מבדיל בין לבן לאדום, זה מחייב אותך, שיהיה לך רצון כלשהו לגביהם? בוא ניקח דוגמה לכאורה, מה, זה שאני מבדיל בין לבן לאדום, זה חייב אותי לרצות? כן, עצם ההבדלה מחייב אותך לרצות. עכשיו, זה דברים ש... איך הגעת לזה, נכון? הגעתי לזה, שבתי מספיק, מצאתי את זה, עכשיו תקשיב. אתה מבדיל בין הכיסא לזה שאין פה פיל, דוגמה, אתה מבדיל בין יש לאין, זה מחייב אותך שתרצה משהו. בוא ננסה להבין את זה. שרגע, אחרי שמבינים את זה, תכף ננסה להבין את זה עוד, אחרי שמבינים את זה, אז אמרת כזה דבר, אולי אלוהים מיכל רוצה לגרום לך לרצות. עכשיו, זו תשובה לא נכונה, למה? מכמה סיבות? קודם כל, ומה גורם לאלוהים לרצות שאני ארצה? ומה מפעיל אותו? ואיך הוא מפעיל אותי? הוא מפעיל אותך דרך ההבדלה. בסופו של דבר, כשאתה מבדיל את הרוצה. עכשיו, אם אתה מבין את כל זה, אז בעצם אסטרטגית, כדי להיפטר מהרצון, צריך להפסיק להבדיל. יש טכניקה רק להפסיק להבדיל. באמצעות שאלות מסוימות, שאם אתה עושה אותה מספיק זמן, אתה מפסיק להבדיל בין דבר לדבר, ואז יש לך את הדרך איך להיפטר מהרצון, אם אתה רוצה.
אתה רוצה רצון, תבדיל. לא רוצה רצון, תצמד לאמת המוחלטת, לא תבדיל ולא יהיה לך רצון. אבל זה כבר, אבל זה, כאילו יש נוסחה איך לסיים במסלול. עכשיו בוא תנסה להבין למה הבדלה פירושו רצון. חושב שהרצון... וזה מתחבר עוד למשפט הראשון, האם אתה בכלל מודע לרצון שלך? האם כשמסתכל על הקיר, האם אתה מודע לרצונות שאתה חווה ביחס לקיר? האם כשאתה מסתכל על קיר, אתה רואה קיר? מסתכל על קיר? קיר. אתה רואה ספה? דבר עכשיו, מה ההבדל? נגיד צבע, דוגמה. האם אתה מודע לרצונות שמתעוררים בך כשאתה רואה צבע לבן ביחס לצבע אדום? כשאני רואה חיסרון, אז נוצר רצון. אז אני מסביר לך, שאם לא היית רואה חיסרון, לא היית מבדיל בין האדום ללבן. אני לא מודע לזה. אז אני מודע לזה. אני מסביר לך שאפילו, אם לא היית רואה... מה החיסרון פה, לצורך העניין? מה החיסרון? הקיר לא אדום, והספה לא לבנה. בוא ננסה להבין מה זה נקרא להבדיל בין דבר לדבר. הייתי רוצה שהקיר יישאר לבן ולא יהיה אדום. והיה אדום זה היה נורא בעיניי. ונכון, ובו זמנית גם היית רוצה שהוא יהיה אדום ולא לבן. נכון, אבל גם היית רוצה אדום ולא לבן. אז שאלתי, מה... רגע, אבל אני מסביר לכם... אני מסביר שכל חוויה... עצם זה שאתה מסוגל לקום מפה וללכת לשם, זה רק בגלל שיש לך... רק בגלל שאתה מבדיל בין פה לשם, וזה עצמו בעצם תחושה של חסרונות. עכשיו, זה דברים שאין סיכוי שתגיע אליהם בחיים שלך. אלא אם כן, תשב במדיטציה ויפאסנה, 300 שנה רצו, אבל מה לעשות שאני מתים בגיל 120? לכן, צריך למצוא דרך קיצור, אוקיי? אז אני צריך דרך קיצור. זה דברים שאין בעולם מישהו שיחשוב על הדבר הזה בכלל. אלא אם כן, באמת ישבת עמוק, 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 עד שהבנת בדיוק איך עובד המוח, ואז אומר, וואלה, עצם שאני מבדיל זה רצון. אני רוצה שמזרז את זה, אני צריך לשבת באמת בחדר סגור, כמה שאפשר. בוא תנסה להבין את מה שאני אומר, גם בחדר פתוח. ואני מנסה. לא, אז אני אומר, שאם תבין את זה... אני חושב את התחושה, עד שאני לא אשב וקרא את עצמי כמה ש... לא, אבל זה לא מדויק, זה לא מדויק. כי בסופו של דבר, תשב ותקרא את עצמך להבין את מה שאני אומר. גם אם זה לא נכון, לפחות תבין מה אמרתי, אחר כך תבין שזה לא נכון. לפחות תבין את זה. בסוף המאמץ צריך להיות להבין את זה. זה לא המאמץ צריך להיות לשבת או לעמוד או לרקוד. מה, אני חייב להבין מה הוא אומר, חייב להבין את זה, גם אם זה טיפשי. אני מנסה להבין, אני קולט שאני לא מבין, אני יודע בערך. תראה, היה מישהו שאמר... תגידו שאתה תברח, אבל זה עוד... היה מישהו שאמר... באמת, לא מבין. כן, היה אחד שאמר לרופא, תקשיב. הוא היה באמצע ניתוח, אמר לרופא, תקשיב, לא תזדרז, אני קם באמצע ניתוח ועוזר. אמר לו, באמת? אמר לו, כן. אמר לו, טוב, אני הולך להכין קפה. כאילו, מה אתה רוצה? אתה אומר, ללך. דלת פתוחה, יש כמוך 7 מיליארד. לא מדבר עליך, דברים על אחרים, מי מדבר עליך בכלל? לא, אני לא הבנתי שאני אמרתי, הוא העיר את זה, אני אמרתי פשוט... זה היה כל שקושציות. באמת שאני קלטתי שאני לא מבין... אני רגע רוצה להגיד עוד דבר, אני העברתי לו עכשיו מסר שהוא חשוב לא פחות. אני העברתי לו מסר, תתרכז, העברתי לך מסר שהוא חשוב לא פחות. אני אמרתי לו, גם אם אני לא צודק, תבין אותי, אחר כך תחשוב מה האמת. למה? כי אין שום אפשרות בעולם. שאתה תהיה בטוח במשהו מול עצמך, אלא אם כן לפני כן אתה בדקת את כל הצורות האפשריות. זאת אומרת, שאם אתה תשב באיזה מנזר, ואתה תגיע לאיזה הערה, אז יגידו לך, תגיד לי, ומה שליד אמר, אתה הבנת? אז אהבתי, זה שטויות. זה אומר שבלב, והבנת אותו? אוקיי, שטויות, אבל הבנת מה? אתה יכול להסביר לך? תסביר לי בבקשה מה שהוא אמר, אבל תסביר לי, למה זה שטויות? לא, זה שטויות, זה לא מעניין. זאת אומרת שבלב של הבן אדם יש ספק האם מה שהוא הבין זה נכון או לא. כלומר, ואולי השטויות האלה זה הכי חכם. זאת אומרת שאם הגעת למצב שאתה לא מבין מה אומרים לך, נגיד אתה לומד אצל מישהו ואתה לא מבין אותו, אז תעזוב אותו רק אחרי שאתה חושב שהבנת אותו ואתה חושב שהוא טועה. אני קודם כל הזמן חושב שאני מבין אותך, אני בודק. לא, אבל אני הבנתי מסר כללי, אני אומר כללי, תעזוב רק כשתחשוב שהבנת ושאני טועה. אבל תמיד יהיה חיסרון בעבירה גם. עד שתבין ב-100%. לא, לא, אני בא להגיד, לא, אני בא להגיד שבאופן יחסי יש שיטות שאוקיי, הבנתי, רק זה לא עובד לי. ויש שאתה אומר, לא, אני יודע שלא הבנתי, אבל זה לא עובד לי. אבל אתה יודע שלא הבנת. זה לא שאתה אומר, הבנתי, ואני יודע שזה לא עובד לי. כן. אני יכול. לפי מה שהבנתי, הרצון הוא מחויב. הוא מחויב. אם אתה מבדיל, ההבדלה לא מחויבת. אבל
אז הרצון כן מוכן. מה כאילו, נגיד יש שתי אפשרויות, שאני מפסיק להבדיל ואז הרצון נעלם, או שהרצון נעלם ואז אני מפסיק להבדיל. אין אפשרות. מבדיל ורוצה זה אותו במכה אחת. נכון שזה במכה אחת. אין אפשרות להבדיל ולא לרצות או לרצות להבדיל. אתה רוצה, אתה מבדיל, אתה מבדיל, אתה רוצה. בסדר, הבנתי. אז? אבל מה נעלם כאילו? הרצון נעלם או ההבדלה נעלם? שתיים. נכון ש... אני מנסה ללמד אותך פה טכניקה, שבסופו של תהליך אתה תהיה מסוגל לשחק בתוך המוח שלך עם הרצונות, על ידי שליטה, על ידי משחק עם ההבדלות. אתה כאילו, שיקרה לך משהו, אני אני רוצה לרצות או אני לא רוצה לרצות? אוקיי, אם אני רוצה לרצות, אני אבדיל יותר, אני רוצה לרצות, אני אבדיל פחות. אתה מה שולט במנגנון, מקצה לקצה. יכול להיות שההבדלה נעלמת, ואז יש לי פשוט אפשרות אחת, ואני בוחר לרצות אותה. כשההבדלה נעלמת נגמר האפשרויות, אין אפשרויות יותר, ההבדלה נעלמת. אני יכול להיות שהרצון עדיין קיים, לבחור את הרצון, את ה... כשההבדלה נעלמת, ב-100% נעלמה? כשההבדלה נעלמת... ב-100%? כן. אז אין רצון יותר. אין אפשרויות, אין אפשרויות, נגמר האפשרויות. יש רצון לבחור את האפשרויות. אין אפשרויות, לא, אין לך אפשרות לבחור אפשרות אחרת. אם יש רק אפשרות אחת, יש לך עוד אפשרות לבחור עוד משהו. זה לא אומר שהרצון נעלם. נכון, יכול להיות שבסוף נשאר לך רצון, אבל יש רק אפשרות אחת ואתה חייב לרצות אותה. אתה לא יכול אפילו לרצות משהו אחר, אז אתה צודק, נכון. בסוף אתה ממשיך להיות קיים, אתה ממשיך לרצות, אבל למזלך, טוב, יש רק אפשרות אחת, ואתה לא יכול לחשוב על אפשרות אחרת, ואז אתה רוצה את מה שיש ב-100%. אתה צודק. עכשיו, אפשר להגיד, אוקיי, אז לא נקרא לזה רצון. אפשר להגיד, לא, למה לא נקרא לזה רצון? אבל נאמר שהוא רוצה את הדברים. איזה זה ב-100% כי יש רק אפשרות אחת. זה מה שרציתי להגיד? כן, אבל יכול להיות גם אפשרות שהרצון נעלם, ועדיין יש הבדלים. אין הבדלים. מבחינתך אין הבדלים. נכון, מבחינתי, אבל יכול להיות... יכול לימד מחר להגיד לך, אתה לא יודע ש... אתה ב-100% נקים הבדלים. תראה, עבדת דבר, נראה לו שבסוף התהליך... תבדתי מה זה הרצון הזה, שופה. בסוף התהליך, מה קורה עם הרצון שלך? מהיבט מסוים, זה היבט. אפשר להגיד שאת ממשיכה לרצות, אבל למזלך, את רואה רק אפשרות אחת. איך אני יכולה להמשיך לרצות עם הכל דף חלק? את רוצה, את הדף החלק תמיד, את רוצה את אותו דבר, ותמיד יש את מה שאת רוצה. אבל לא מודע לרצון. נכון, לכן אפשר להגיד שזה אין רצון. נכון, אפשר להגיד שלא קוראים לזה רצון. אפשר להגיד כאילו קוראים לזה רצון. זה כזה כמה משחקי הגדרות. כן. אז אין לו רצונות? אם בן אדם נולד בלי חושים, יש לו רצונות כי יש לו יכולת להבדיל. איך? הוא עדיין מבדיל. קודם כל, אין דבר כזה בלי חושים. מרביצים לו, לא מרגיש. תקשיב, אם הוא מבדיל בין אני ללא אני, אז יש לו רצון. לא משנה, הוא יודע אני ולא אני. הוא יודע נעל סבל, אז יש לו רצון. אז מה זה המנגנון הזה להבדיל? טוב, בוא נדבר על המנגנון של להבדיל. לפני זה רצון? לא, רגע, אבל מה זה כאילו לא מבדיל בכלל? כאילו לא מבדיל בין... לא מבדיל, זה לא יודע שקיים. בין ישן לאור, לא מבדיל? אני טוען שכל אחד מבדיל. לא, אותו בן אדם שכבר לא מבדיל. לא מבדיל בין כלום, איזה ישן ואור? לא מבדיל בין... לא יודע, מעבר לזה לא מבדיל. אז הוא לא יודע אם הוא ישן באותו רגע. איזה ישן? הוא לא יודע שהוא קיים בכלל. אז מה כן קורה איתו? מה קורה עם מי שלא קיים? מי שלא בחדר שרים טען, מה קורה? מה הוא עושה? מה אלוהים עשה לפני... מה היה לפני המפץ הגדול? באמת? כן, באמת. מה לפני המפץ הגדול? היה מוות או חיים? כלום. בוא תחשוב על זה. אם תגיד שהיה מוות, סליחה, מתוך מוות נהיה בעולם. כנראה שלפני המפץ הגדול היה שיח חיים. ובתוך שיח חיים יצא עולם אחד מתוך אינסוף אופציות. וצד שני אתה יכול להגיד, רגע, אבל לפני המפץ הגדול היה כלום. סליחה, לא היה כלום, היה הכל. לא היה כזה, לא היה בחיים. לא מוגדר בתפיסה שלך כרגע, אבל לפני המפץ הגדול היה הרבה יותר ממשי ממה שקורה פה עכשיו. אז התפיסה האנושית כאילו כבר לא משחקת. תקשיב, אני לא אומר לך מה לעשות, מבחינתי תבדיל. אני רק רוצה לתת לך טכניקה, איך אתה יכול לשחק עם כמה אתה מבדיל, כמה אתה לא מבדיל, כמה אתה רוצה, כמה אתה לא רוצה. אתה מבין את הכוונה? זה לא המטרה להביא אותך שלא תבדיל. אוקיי? אתה אומר שאתה היום לא מבדיל. היית פה עכשיו לפני 10 שניות? מה אמרתי? אתה יודע לשחק עם הטכניקה, בוא תגיד תכלס. וזה בדיוק מה שאמרתי לך עכשיו. מה אמרתי לו? מה? נו, מה התשובה לשאלה? מי אמר לך לא להבדיל?
אמרתי לך שאתה יכול לשחק, אתה רוצה, אתה מבין איך זה עובד, ואז אתה יודע, לשחק עם המנגנון, לפי מה שאתה רוצה. רוצה להבדיל, אני לא רוצה להבדיל. אתה לא יכול לשחק ב-100% אם אתה לא פעם אחת יוצא ולא מבדיל. אני מסכים איתך, אתה יכול לשחק, אתה יכול לשחק רק לפי הטווחים שכבר היית בהם. אם אתה תצליח לקחת את 100% מהרצון ולבטל אותו, ואחר כך איכשהו תחזור לפה, אז אחר כך אתה תדע שיש לך תמיד את האופציה ללכת לחזור מתי שאתה רוצה. עוד פעם, אני למטרה היא לא להביא אותך שלא תבדיל. המטרה היא להביא אותך או שלא תרצה, או שלא תדע, או שלא תבין, או שלא תרגיש. המטרה היא להביא אותך למצב שתוכל לשלוט בסיפור. תראה לי רגע, אני רוצה לאהוב יותר, אני יודע איך. אני רוצה לאהוב פחות, אני יודע איך. אני רוצה לאהוב את הג'וק אצלי בבית ולהתרגש כל פעם שאני רואה אותו, אני יודע איך. אני רוצה לסנוע את זה שאני מסתכל במראה, וזה, יש לך טכניקה להכל. אני רוצה לקחת דבר אפשרי ולהפוך אותו למחויב, מה זאת אומרת אפשרי? גרגיר רווק ולהתייחס אליו כאילו אלוהים? יש לי טכניקה איך לקחת את הגרגיר רווק הזה, להתייחס אליו כאלוהים. אני רוצה לקחת את אלוהים ולהתייחס אליו כגרגיר רווק, יש טכניקה. ולמה להבדיל את זה למחויב וזה אפשרי? אני מדבר על זה בהמשך, אי אפשר במקח את הכל. כן. מה רואים כשלא מבדילים? לא רואים. רואים? מה? את הכל בבת אחת. עכשיו אני גם רואה הכל בבת אחת. אתה לא רואה הכל בבת אחת, אתה רואה כל פעם משהו אחר. מה אתה רצית להגיד? לא רצית להגיד. מה אתה רצית להגיד? מה התשובה לשאלה שלו? אנחנו עכשיו ממשיכים, אחרי שכל אחד אמר את מה שרצה להגיד, עכשיו נמשיך מהמרכז. אוקיי, תקשיב. אני טוען שהסיבה שאתה רוצה רצונות, זה בגלל שאתה מבדיל בין דברים. בעצם כשאתה מבדיל, זה מחייב אותך לרצות, ואתה לא יכול להבדיל בלרצות. בוא ננסה לבדוק האם באמת להבדיל ולרצות זה אותו דבר. אני חושב שלרצות זה שאתה רואה את הפוטנציאל של משהו להיות, משהו אחר. אני אתן לך הגדרה ללרצות, תגיד לי אם אתה יכול להזדהות איתה. לרצות פירושו לחוות שמשהו חסר. בוא תגיד אם זה נכון. שהוא יכול להיות מלא. אם הוא חסר, זה אומר שהוא יכול להיות מלא. אם הוא חסר, זה אומר שהוא יכול להיות. אני לא יכול לראות אותו כחסר וזהו? אתה לא יכול, מה שלא יכול להיות קיים, אתה לא יכול לחשוב שהוא חסר. מה שאתה לא יכול לחשוב שיכול להיות קיים, אתה לא יכול לחשוב שחסר. אני חושב שמשהו חסר, פירושו אני חושב שהוא יכול להיות קיים. סגור על זה? מוסכם? לחשוב שמשהו חסר, פירושו שאתה חושב שהוא יכול להיות. אם אתה לא יכול לחשוב שהוא יכול להיות, איך אתה חושב שהוא חסר? אני טוען שלרצות פירושו לחוות שמשהו חסר. באמת? נגיד, אני רוצה להזיז את הרגל, כי אני חווה חיסרון בכך, כי אני חווה שמשהו חסר אם מתישאר סטטית. מקובל? כן. מה אתה מבין? תסביר. משהו חסר או הגדלה? לא, קודם כל בוא ניקח את המילה רצון לחיסרון. רצון וחיסרון זה אותו דבר. אתה יכול לרצות בלי שמשהו חסר? לא. אתה יכול לדמיין שאתה רוצה משהו בלי שאתה חווה שחסר משהו בנוכחי? ולמה אני לא יכול לחוות שחסר לי ואני לא רוצה אותו? כאילו זה בסדר. עוד פעם? שחסר לי. אתה יכול לחוות את זה? אתה יכול לחוות את זה? אני שואל מה לא בסדר. שמה? שאני יודע שחסר לי כל הזמן. רגע, בוא נסגר. בוא נבדוק האם רוצה וחסר זה אותו דבר או לא. אם אתה רוצה, בטוח שחסר? שאתה חווה חיסרון כלשהו. אני רוצה עוד סוכר, חסר לי סוכר. אני רוצה זה, חסר לי משהו. אני רוצה לעשות ככה, חסר לי אם אני לא אעשה ככה. ואם אני עושה את מה שאני רוצה ככה? בוא נבדוק עכשיו את ההפך שלו. כשאני אומר משהו שזה ב-100%, אתה עוד לא ראית שזה ב-100%. ואל תדבר ב-100% שאתה לא בטוח שזה ב-100%. אבל הפוך זה לא ב-100%. אתה בטוח ב-100% שהפוך זה לא ב-100%. אל תצא בהצהרות מרחיקות לכת. אם כל מה שקורה אני רוצה גם ככה. בוא נבדוק הפוך רגע שנייה. בוא נבדוק הפוך. האם עכשיו, אם אתה חושב שחסר, האם זה מכריח אותך לרצות? לא. אוקיי, עכשיו בוא נבדוק מה האמת. אז מה האמת? אז אני כבר אחסוך גם את הוויכוח. מה האמת? שאם אתה חושב שחסר, זה לא מכריח אותך לרצות באופן גדול. זאת אומרת, לדוגמה, נגיד, אתה אומר, חסר לי פה משהו, אבל לא שאני עכשיו רוצה ללכת לעשות. ביחס למה. למה? כי אתה אומר, אני מרגיש שיהיה יותר גרוע אם אני עכשיו אלך לעשות. אתה אומר, חסר בהפוך עוד יותר גרוע. יותר ברור. זאת אומרת, מה האמת האמיתית? שאם חסר, אתה רוצה למלות את זה. למה? לפעמים אתה אומר, רגע, רגע, אבל אם אני אמלא את זה, יהיה עוד יותר חסר. מי אמר שזה אמת, אבל באמת? מה? מי אמר שזה אמת?
תבדוק. אני יודע שאני תמיד רוצה. תמיד מה שקורה אני רוצה אותו. במאה אחוז? כן, לא היית נע, אז לא היית עושה שום דבר. תמיד ככה, כמו שאתה אומר. הכוונה היא שיש תמיד רצונות שנמצאים ברגע מסוים. את הרצונות האלה אני תמיד רוצה. כמו שאני מתאמץ, לא ליפול. כי אתה חושב שחסר לך, אתה חושב שאם תיפול זה לא טוב, יש בזה חיסרון. אני חושב שבזה חיסרון, בליפול. אתה חושב שבליפול זה חיסרון, לכן אתה מתאמץ, לא ליפול. בוא נחזור עוד פעם לרוצה וחסר, אוקיי? אם אתה רוצה, זה מה שאתה חושב שחסר, נכון? כן. מקובל? עכשיו בוא ניתן דוגמה. אם אתה נגיד רוצה לעבוד, זה מה שאתה חושב, שאם לא תעבוד יהיה לך חיסרון. באמת? עכשיו, מה לעשות? שכל בן אדם חושב שגם אם הוא יעבוד יש בזה חיסרון. הוא צריך להתאמץ, לכן קוראים לזה לעבוד, נכון? זאת אומרת, שאתה אומר, אם אני אעבוד יש בזה חיסרון. אם אני לא אעבוד יש בזה חיסרון, ולכן אני רוצה לעבוד. לדוגמה. למה? כי אתה אומר, פה יש יותר חיסרון מפה. אבל בשניהם יש חיסרון. זאת אומרת שרוצה, פירושו, שפה יש יותר חיסרון. זה מקובל? ברור שיהיה חיסרון תמיד, כי אתה מסתכל דרך חיסרון ויתרון. חכה, סבלנות. גם שאני מנסה להסביר. אבל שזה יהיה לך ברור שעצם כשאתה מסתכל בהבדלה, זה כבר מחייב אותך לרצות. עכשיו, בוא נעשה הפוך. האם יכול להיות שאתה תחווה חיסרון ולא תרצה למלא אותו? אם כן, אתה אלוהים, אתה מושלם. יכול להיות, מספיק שיש חיסרון אחד, שאתה אומר, זה חסר, ואני בלב שלם לא רוצה למלות את החיסרון הזה, אז את ניצחת את המשחק. ובעצם הצלחת להתגבר על תחושת החיסרון. אין, בן אדם רגיל במנגנון, כשהוא חווה שמשהו חסר, הוא רוצה למלא. אלא מה? שלפעמים נכון שחסר לי, אבל עכשיו ללכת להביא את זה, יהיה עוד יותר חסר לי, אז אני כמובן אפשר עם החיסרון הקיים. ולא בגלל שהוא לא רוצה למלא את החיסרון הנוכחי, אלא בגלל שפשוט חושב שמשהו אחר חסר עוד יותר. הבנו? חיסרון, רצון, רצון, חיסרון, סגור? בעצם שבן אדם רואה, שהוא תופס אין, האשמות של זברות זה שהיה יכול להיות. לפני כן, אתה אל תקפוץ לי. רצון, חיסרון, מתחבר לך במוח? כן. מה מתחבר לך? מה שמעתי רגע, האמת. לא, אל תקפוץ, אני רואה אין. למה? זה בדיוק חדשה, לא? לא נקפוץ, קודם כל בעיקרון, אתה רוצה, פירושו שאתה חווה שיש משהו חסר. כשאתה חווה שמשהו חסר, אתה פירושו שאתה חווה שזה לא מושלם. תראה, אתה משהו חסר, אתה רוצה למלא אותו. למה? אני באמת לא מבין. למה אני רוצה למלא את משהו שהוא חסר? יש לך פה, משהו שאומר שהדברים צריכים להיות מושלמים. תמיד, קבוע. הוא שאל שאלה נכון, אמר, אוקיי, אז מה אמרתי שזה חסר? מה, מי מכריח אותי לרצות למלא את זה? אתה צודק. לא אמרתי מי אמר, אמרתי איך זה מתקשר לרצון, לא הבנתי. אני אחדד את מה שהוא אמר. תראו, בעיקרון, יש שאתה מבדיל בין דבר לדבר, זה לא מכריח אותך לרצות. יש שאתה מבדיל בין דבר לדבר, ושאתה גם רוצה שהדברים יהיו מושלמים. זה כאילו, יש איזה משהו שנקרא שלמות, איזה מודל כזה במוח, שלמות. מה זה מודל? זה מודל שיש לכולם אותו במוח? כן, לכולם, בדיוק במקרה אפילו את אותו אחד, אפילו כולם מתכוונים לאותו דבר. ממש מתמטיקה כזאת של מילים? אה? זה ממש מתמטיקה? תחושה פנימית. למוח כאילו... תכף תראו שזה יותר רפה מה שנדמה. יש פה, רצון לשלמות, השאיפה לשלמות, להיות שלם, פעם אחת להיות שלם משהו, אוקיי? למה? כי פעם היית אלוהים, כי אתה מתגעגע, כי המנגנון דפוק, לא משלמה. עכשיו, ברגע שאתה רואה משהו חיסרון, איך משלימים את זה? אתה רואה בית עם כיסא, איך אני עושה פה שכל הבית עם כיסאות? אוטומטית במוח. עכשיו, למה אז אתה לא משם מביא כיסאות? ואתה אומר, רגע, אבל אני רואה פה מקום פנוי, איך עושים שכל הבית יהיה פנוי? כי לא משהו... האם הבית מושלם מבחינה, אם הדבר הכי חשוב בחיים שיהיה בבית כיסא, האם הבית מושלם? לא, אין פה בכל הבית כיסאות. אבל מה לעשות? שאתה גם אומר, רגע, אבל גם צריך שיהיה בבית גם עוד דברים. אז לכן אתה בסוף מוצא איזה סוג של איזון, מה נראה לך שהכי קרוב לשלמות? אבל ברמת העיקרון, שום דבר לא מושלם. זאת אומרת, כל צורה, אם אתה מתייחס אליה כחשובה, זאת אומרת, אני רוצה שיהיה את המקסימום שלה, שיהיה 100% מלה, שיהיה מושלמת, שתמלא לי את כל החלל, את כל החיים, את כל המשמעות. אוקיי? אז הרצון לא תלוי בי? תלוי בך, חכה.
עוד לא משנה מה הוא תלוי, אז בכלל מה הוא... רצון למושלמות התכוונתי. עכשיו, ולמה אתה רוצה מושלמות? באמת שאלה. כי אתה מבדיל בין מושלמות לחיסרון. נו, אז... בסוף גם זה עצמו תלוי בהבדלה. ההבדלה הבסיסית היא לא בין יש לי לאין לי. ההבדלה הבסיסית שלפני ההבדלה של יש ואין היא בין האין סוף לצמצום. קודם כל יש הבדלה ראשונה שמבדילה בין מושלם לחיסרון, עכשיו יש הבדלה שמבדילה בין חסרונות, ועכשיו יש את המקום שאומר, רגע, אז איך אני מביא אותו למושלם? איך אני מביא אותו למושלם? ושום דבר למושלם, ולכן אתה כבר רוצה הפוך, ואז אתה מסתבך עם עצמך מה הכי מושלם. אומרת, ההבדלה הראשונה בשרשרת ההבדלות היא לא הבדלה בין אני ללא אני, לא הבדלה בין יש לי אין הרגילים, זה גם חשוב. זה טלפון אחר, אתה מבין? נכון. טוב, בוא נמשיך בבקשה. ההבדלה הראשונה, ריכוז, ההבדלה הראשונה היא לא בין מה שאנשים קוראים יש ואין, יש לי, אין לי, אין לי, יש לי משחקים. ההבדלה הראשונה היא בין האין המוחלט ליש המוחלט. שיש כולל בתוכו את כל הנפרדות, אין כולל בתוכו את האחדות, אין זה אין סוף. כלום. רגע, אני מסביר. ועצם יש את המבדיל בין האין סוף לצמצום. עכשיו אתה תמיד תרצה, אתה תמיד תרצה את כל צורה להגדיל אותה לאין סוף. ולכן תמיד יהיה לך אין סוף רצונות, ואתה תמיד תרצה רצון מנוגדים וכו' וכו'. עכשיו, בואו נחזור לסיפור עם הרצון וההבדלה. אוקיי. רצון חיסרון, חיסרון רצון. כשמשהו חסר, אתה רוצה למלא אותו, כך עובד המנגנון. כשאתה רוצה למלא משהו, זה לא שאתה חושב שמשהו חסר. עכשיו בוא נראה איך אתה מבדיל בין דבר לדבר. אני טוען שכשאתה מבדיל בין צבע לצבע, אתה בעצם חווה תחושות של חיסרון. פה חסר לי את הצבע הזה, ופה חסר לי את הצבע הלבן. ומה ההפך? ומה ההפך? פה חסר לי, זה צבע אדום, אבל מה יש לי? יש לי את כל הצבעים. לא, זה את הלבן. חסר לי פה אדום, אבל יש לי פה לבן. פה חסר לי לבן, פה חסר לי, אבל יש לי זה. חיסרון יתרון. עכשיו, אלא מה? אז תשאל שאלה, תגיד, רגע. אם כשאני מבדיל בין צבע לצבע אני חווה חיסרון ורצון, אז למה אני לא מודע לרצון הזה? אז למה ביום יום שאני רואה שאני מבדיל בין צבע לצבע אני לא חווה חיסרון ורצון שכל הבית יהיה לבן ושכל הבית יהיה אדום? למה? תשובה, כן, דברים שמטרידים אותך עוד יותר. אבל מה יקרה יום אחד תקבל את כל הכסף שאתה רוצה, מה שאתה רוצה, זה וזה וזה וזה, אתה תשב מול הזה ותגיד, רגע, למה זה לא רק לבן? למה זה לא רק אדום? ואז יצבו לך את הכל בלבן ואת הכל באדום, אז תגיד, רגע, אז למה אני לא שם, ולמה אני לא פה, ולמה אני לא אהרון, ולמה אהרון לא אני? כשיפטרו לך הבעיות הקיומיות, אתה תגיע לבעיות היותר פנימיות, והן גם שם מחכות לך. הן המתינות, יש מלא תחמושת, תציין בעיה אחת, יבוא לך בעיה אחרת, שציין את כל הבעיות החיצוניות, שם תתחיל להרגיש את ה... את הזבובים עוקצים אותך רגע. זה מה שאמרת שאני מגיעה לסוג של שעננות ועכשיו נתחיל לפתח איזה משהו אחר. שהכל מתחיל להיות כאילו בסדר, אז אני אתחיל להתרכז במשהו אחר. כי לחסר משהו אחר. זה דומה. לא, אבל מה שאני בא להגיד בעיקרון... יש לנו צוות, כי זה צוות מבעוד אחר. ומה שקורה שלפעמים אתה אומר, אוקיי, אני, מה בן אדם אומר בתת מודע? אוקיי, גיליתי שאני תמיד חסר לי משהו. מה נעשה? לא נעים כל היום להיות בזה חיסרון. בוא נמציא איזה בעיה מאוד קשה, שאני אתעסק איתה רק 3 שעות ביום. ואז זה כאילו תהיה שחת הדעת לזה שבאופן עקרוני כל הזמן חסר. בוא נגיד שחסר לי זה וזה, כדי לברוח מזה שבאופן עקרוני כל הזמן חסר לך משהו. אבל מה לעשות? שאתה מנסה לברוח ואתה לא מצליח לברוח. אי אפשר לברוח. אפשר לברוח, אתם יודעים את הפתרון. אבל אם אני החיסרון, אתה לא החיסרון, אתה לא החיסרון. אני זה החיסרון. אתה התגלמות. יש לך מישהו שהגיע לשורש? איך זה יתרומם לחיסרונות? מישהו שבאמת הגיע תכלס. מישהו שעבר עשיתי את הפישור. חוץ מהקיר, גם אני. אתה ו? ואני לא מספיק טוב. אני ואני. אני לא מספיק טוב.
מה זה משנה מי הגיע לזה? אני מסביר לדברים הגיוניים, הם הגיוניים, הם הגיוניים, הם הגיוניים, מה זה משנה מי הגיע, מי לא הגיע? זה משהו מפחיד. הכל זה יתרונות וחסרונות של ההבדלה, של זה שאנחנו מבדילים. אני אומר כזה דבר, שאם אתה תשב בחדר, אתה איתנו? אני אומר כזה דבר, שאם אתה תשב בחדר סגור, ייתנו לך את כל הכסף שבעולם, רופאים צמודים, מזון, מה שאתה רוצה ייתנו לך, תרגיש לא מסופק, למה? תגיד רגע, אבל למה? מה חסר לי? ואז אתה תתחיל לשים לב שעצם שאתה פתאום שם לב שיש שני דברים בחדר, זה כבר עושה לך רע. אתה אומר, רגע, למה חסר לי? לכאורה, מה חסר? לא חסר לי זה, לא חסר לי זה, לא חסר לי זה, לא... אז מה חסר לי? טוב, מה זאת אומרת, מה חסר לי? חסר לי שפה יש צבע אדום, חסר לי פה אדום. אה, הנה, קלטתי, עכשיו מה אני מה חסר לי? חסר לי שפה זה לא אדום וחסר לי שפה זה לא לבן. ויותר גרוע מזה, גם חסר לך שזה לא צהוב, וחסר לך שזה לא כחול, וחסר לך שזה לא ירוק. הכל חסר. חוץ מדבר אחד של מה שיש. אתה בעצם קולט, כי אם אתה יושב בלי שום חיסר, תראה, בעיקרון, כל החיים האלה סוג של השחת הדעת. אתה כאילו מסיח את דעתך, מלראות מה באמת קורה לך בתוכך. עכשיו, מה אתה מחפש? ואז אני לצורך העניין, הגעתי למצב שישבתי עם עצמי ולא היה חסר לי כלום, מבחינתי לפחות. אמרתי, למה חסר לך בכל זאת? מה חסר לך? ואתה לא רוצה את זה ולא רוצה את זה ואת זה יש לך, אז מה חסר לך? מה חסר? מה חסר? מה הבעיה? שב, למה מה חסר? למה אתה מרגיש רצון? מה את חסר לך? ואז בניתוחים, אני הבנתי שעצם ההפרדה, הייתם שאני כאילו מודע לזה שיש פה משהו, זה אומר שאני מרגיש שמשהו חסר פה. להגיד אני פה, זה בעצם להרגיש שאני חסר שם. שאני לא שם. אם הייתי שם, איך אני מרגיש שאני פה? אז מה זה אומר? שאני מרגיש חיסרון שאני לא שם. אז תלך לשם. לא, אבל אז אני אהיה חסר פה. אז אתה בסוף, אז למה אתה פה ולא שם? כי אני כרגע חושב שפה שיש יותר יתרון שאני אהיה פה מאשר שם. אבל ברמה האובייקטיבית העקרונית, כאילו בתוך אחת, אתה תמיד חווה חיסרון. אלא אם כן. אתה מבין את זה? אבל למה אתה חווה יתרון? סתם, למה אתה חווה יתרון דווקא פה ופה חיסרון? מאותו סיבה, אני אענה לך. הוא שואל, טוב, ומי מחליט לי בסוף אם אני רוצה את זה או את זה? כי יש לנו, פעם שעברה אמרת שיש לנו כל הרצונות ביחד. אבל מי מחליט בסוף מי מנצח? כל האופציות קיימות, אז מי... אתה מחליט, בסוף מי שמחליט אם אתה רוצה לשבת פה או פה, לעמוד ולקפוץ, זה בדיוק מאותו סיבה שאתה מחליט מלכתחילה בכלל להבדיל בין אינסוף לצמצום. זה הכל, זה למה? זהו, למה אלוהים... אתה הבנת, ברדי? כן, למה אלוהים החליט? התשובה לשאלה למה אני רוצה את זה ולא את זה... אני מחליט אלוהים לשים הבדלה... עוד פעם אתה מגרד אחרות על אלוהים. אני מסביר לך. אני? אתה. אין אלוהים, אתה אחראי לכל הסיפור. אתה מפצח את זה... זלזל ללכת. פיצחת הכל, לא אלוהים, לא כלום, אתה מעל המערכת. באה מולך מציאות שואטת. ואתה אומר לה סטופ, והיא עוצרת. אתה אומר לרוץ, היא ממשיכה לרוץ, אוקיי? כבר הזרן יעלים אותך, וזהו. אני אומר לך, אבל אם תעלים אותי, גם אני אצטרך להעלם. אתה אומר, אל תדאגי. אני רק אני אהיה קיים, או רק אתה יהיה קיים, זה אותו דבר. אוקיי. התשובה לשאלה, אז למה בסוף אתה רוצה את זה ולא את זה, היא תמודה בהבנת השאלה, למה בלכתחיל אתה מבדיל בין האינסוף לצמצום. איזו שאלה. אם אתה מבין את זה, אז אין שאלה, ואז אין שאלה גם ששאלה קודמת. טוב, עכשיו נעשה... כן. דבר. אם אני רוצה את החיסרון. אם אני רוצה את זה. אתה לא יכול לרצות את החיסרון בלב שלם. מה זה נקרא לרצות את החיסרון? חיסרון ולרצות זה הפוך. זה יהיה פתרון. רגע, לא יכול להיות שאני ארצה, למרות שזה חסר, אני ארצה? מה האמת האמיתית? כמו שאני מבדיל, אני ארצה. מה האמת האמיתית? שאתה גם רוצה את החיסרון. כל חיסרון הוא בעצמו יתרון. ולכן, מבחינה מסוימת, אתה גם רוצה את הדברים שחסר... אם חסר לך משהו, אתה גם רוצה שיהיה חסר לך. אתה גם רוצה שיהיה לך, אתה גם רוצה שיהיה חסר לך. השאלה שלי... כי כל דבר הוא גם יתרון. כי להגיד... חסר פה פיל, זה בעצם להגיד מה היתרון שאין פה פיל. שם חסר מקום, כי יש שם פיל. פה לא חסר מקום ריק. להגיד אין משהו, זה בעצם להגיד יש את ההפך. לדוגמה, יש פה פיל נגיד, זאת אומרת שחסר לך מקום,
לשים... חסר לך תחושת חופש. חסר לך תחושת חופש. דוגמה, אתה יכול להיכנס לבית, להגיד, אוקיי, הבית מרגיש לי ריק, בוא נקנה רהיטים, הבית מפוצץ ברהיטים, אני לא מרגיש מקום לזוז. טוב, אין בעיה, אז מה נעשה? בוא נוציא את הרהיטים, לא, מרגיש לי ריק. אוקיי, אז בוא נמצא פתרון ביניים, ושכח בית יותר גדול, שהוא גם יהיה חופש, וגם יהיה רהיטים. אוקיי, ואז אתה אומר, רגע, אבל זה מרגיש לי מרוחק מדי. אתה שזה יהיה קרוב. אוקיי, תקרב את הקירות, אבל זה מרגיש לי מצומצם מדי. אבל זה לא נכון. זה לא נכון? היית בכל המצבים האלה? אתה בעצם רוצה את הספייס, זה לא שאתה חושב על הפיל, לא, אתה רוצה את כן ספייס, לא אין פיל. בגלל זה אתה רוצה את זה, לא בגלל שחסר לך פיל. רגע, קודם כל הדבר הבא, הבנת את הדוגמה? נכנס אותך לחדר, בית שיש בו על מה שאתה צריך. ריק, ריק, אני רוצה להוסיף משהו, אוקיי, תוסיף, מלא מדי. מלא מדי, אוקיי, תגדיל את הבית, שהוא גם יהיה מלא וגם יהיה מקום, אבל הוא גדול מדי, הוא רחק, אני מרגיש מרוחק, אני מרגיש שזה לא בית, אני רק כאילו אני באולם. אוקיי, צמצם אותו עוד פעם, לא, זה מצומצם לי מדי. איפה אתה עוצר? איפה שהתעייפת מלשנות, ואתה אומר, טוב, טוב, זה החיסרון, בוא נשאר איתו וזהו. אבל בעיקרון, אתה אף לא באמת שלם. כל בן אדם, אם הוא יכל להוזיז טיפה, תכיר טיפה ימינה, טיפה שמאלה. כאילו, את התקרה תוריד טיפה, לא, לא, תעלה טיפה, הוא היה ממשיך ככה לנצח. אני צריך שהתקרה תהיה טיפה יותר גבוהה, טיפה יותר נמוכה. זה אף לא נעצר, רק כשאתה מתעייף, רק כשנמאס לך בעצמך, אבל זה לא בתת מודע. ממשיך לרוץ, רגע, למה התקרה הזאת? לא עדיף תהיה טיפה יותר למטה, טיפה יותר למעלה. אבל זה הכל כתורי חסרונות. אבל אתה יכול לזכיות עם יתרונות וחסרונות, פחות או יותר באותה מידה, להיות מודע גם חסרונות, גם יתרונות בכל דבר, להמשיך ככה את החיים. את מודעת, אם את מודעת, וזה סבבה. תראי, בסופו של דבר, כן, השאלה היא זה... כן, זה המודעות הזאת, בהחלט. זה הרבה יותר קל מאשר להגיע למקום הזה שאתה הגעת אליו, שאני מושג מה זה. קודם כל, קודם כל... לא, באמת, נח. קודם כל, עד שלא הגעת למשהו ובדקת במאה אחוז שהוא עובד, אל תגידי. אל תגידי יותר קל, יותר קשה, אפשרי, מומלץ, אל תתני טיפים עד שלא סיימת את המסלול של עצמך. אני אסביר לך משהו, יתרונות, חסרונות, חסרונות, יתרונות. בסוף בתת מודע יש את המקום שאומר, אני לא רוצה שום חיסרון. אל תתקע אותי פה בחסרונות, לא רוצה לא חסרונות ולא יתרונות, רוצה לישון בשקט. מבחינתי לא להיות קיים, רק שחרר אותי מהמרדף הזה, החסרונות והיתרונות. Okay. יש לו את המקום הזה, מה לעשות? בסדר, זה תהליך, נו. איפה את אומרת? יש עוד 120 שנה. מה אתה רצית להגיד? אז אני שואל, אין אופציה של לרצות את החסרון בלי לנטרל את ההבדלה? אין אופציה כזו? שמה? אין אופציה, אין אפשרות לרצות את ה... למרות שאני מבדיל, אני בכל זאת רוצה. אין מצב. אין אופציה כזו. אתה בלב שלם רוצה את הדבר? כן. אין אפשרות בלב שלם פה, אתה לא יכול להיות מרוצה ממשהו אחד בלב שלם, לא משנה ממה. אין בכל העולם הזה כולו, לא היה, לא הווה, ולא יהיה, אפילו דבר אחד שאם יתנו לך אותו, אתה תרגיש שהוא מושלם, עבורך אפילו. לא רק שאין משהו מושלם, אפילו אין משהו מושלם עבורך. יש בן אדם אומר, לא, אני מחפש מושלם, שיהיה מושלם עבורי. אין מושלם עבורך. שום דבר פה לא מושלם, לא עבורך ולא עבור אף אחד אחר. אתה רוצה גם את ההפך שלו? כי שום דבר, הוא לא מושלם, כי הוא באמת לא מושלם. אם הוא היה מושלם, לא היית יכול לראות אותו בכלל. היית רוצה אותו. אם היה משהו שהוא, מה זה מושלם? שהוא הכל. אבל אם הוא הכל, לא, לא רוצה הכל, אני רוצה רק זה וזה. בתת מודע, גם יתנו לך, אז אוקיי, אז קח את מה שאתה רוצה, לא, אבל לא, מראים שלי משהו חסר, למה? כי בתת מודע, אתה רוצה גם את ההפך שלו. הביאו לך מישהו מבוגר, דוגמה, מבוגר למידה, רוצה צעיר, צעיר רוצה מבוגר, מה לעשות? באמצע. אבל אז התפשרות, גם הוא לא צעיר, אז זה תמיד התפשרות, תמיד התפשרות. כי אם לא התפשרות, תמיד יהיה חיסרון. גם התפשרות יהיה חיסרון. כי המוח, כי מה האמת, כי מה האמת, שזה חיסרון ויתרון, וזה חיסרון ויתרון. לא, אבל יש... זה נכון, זה נכון. מה המסקנה? שתמיד יש חיסרון ויתרון. אבל מה המסקנה? שמה נהיה לנו מחויב? שתמיד יש חיסרון ויתרון, אז למה משעבד אותך? אתה אומר, אוקיי, אז מי הבוס שלי החדש? שתמיד יש חיסרון ויתרון, לא, שתמיד יש חיסרון ויתרון. בסוף אתה כאילו מרגיש שאתה משועבד למנגנון שתמיד יש בו חיסרון ויתרון. אני
מה אתה אומר לעצמך, אוקיי, הבנתי שתמיד יש חיסרון ויתרון, אז כבר במילה, אז מה זה מעניין אותי מה לעשות? אז זה כבר לא מעניין מה אני עושה. אז מה עכשיו? אז בכל צריך למצוא מה לעשות, נכון? אז בוא ננסה להיפטר המנגנון. אם אתה תגיע למסקנה שתמיד יש חיסרון ויתרון, זה כמעט לא ישנה לך מה אתה עושה או מה קורה לך, או זה לא טוב, חיסרון ויתרון, חיסרון ויתרון. אוקיי, אז מה לרצות בכל זאת? אוקיי. מה אמרו לי? שתמיד יש חיסרון ויתרון. בטוח שאני חיסרון ויתרון, לפי איך מנטרלים את זה. למה אבל? לא, אבל אני בא להגיד שבסוף יש תהליך שאתה מבין שתמיד יש חיסרון ויתרון, ואז אתה כאילו אומר, אוקיי, זה כבר לא מרגש אותי יותר כלום, אז מה יכול לרגש אותי? רוצה ריגוש? אוקיי, יפה, מה אמרו שאי אפשר לפתור? אתה חיסרון ויתרון, יפה, מה אני רוצה? בבקשה, חיסרון ויתרון, רוצה לנטרל אותם. לא רוצה, רוצה רק חיסרון, רק יתרון. הבן אדם בתוכו, בבית מסוים, שזה משהו חדש שאני אגיד אותו עכשיו, בבית מסוים בן אדם גם לא באמת רוצה להרגיש טוב. בן אדם רוצה להתרגש. יש משהו שהוא מעבר לי להרגיש טוב. אם אתה תרגיש תמיד טוב, אתה תסתן את עצמך, תגיד תרביץ לי, אני חייב להרגיש משהו. ריגוש, נכון. רוצה את הריגוש. הריגוש הוא מעבר להרגיש טוב או רע. ריגוש אבל זה טוב. טוב לך מזה שאתה מתרגש. למה? כי הריגוש גורם לך להרגיש את הקיים. וכולי וכולי. מה שאני בא להגיד, שאם בן אדם באמת חווה שבכל דבר יש חיסרון ויתרון, אז הוא מגיע לאיזו חוויה שנגמר לו ריגושים. כאילו לא משנה מה הוא עושה, אומר, טוב, אוקיי, גם בלי זה אני ארגיש את אותו דבר, גם בלי זה, אני לא, מה זה משנה? זה יוצא בהפך. אז הוא אומר, יפה, אז מה עכשיו נרצה כדי להתרגש? עכשיו אתה אומר, הכל או כלום, כאילו, אין. אתה בטוח ב-100% שבכל דבר יש חיסרון ויתרון, ואתה אומר, אוקיי, זה עכשיו המטרה שלי. לפצח תמיד יש חיסרון ויתרון הזה. אני איך אתה רוצה להגיע למצב שלא תמיד יש חיסרון ויתרון. שומעת אותך, קיום תלוי ב... אתה יודע מה אני אמרתי? אתה כאילו מגיע לדבר שאתה הכי בטוח בו, שתמיד יש חיסרון ויתרון, בטוח בזה. הכי מחויב. אוקיי, שום דבר הוא לא מושלם. כל דבר קיים. יש בו חיסרון ויתרון. אין, כאילו, בטוח, אין פה מה לעשות. אז אתה מגיע להבדל... בטוח שאני בטוח. לא, עכשיו זה מה שאני מחפש. מטיל בו ספק, חיסרון, מטיל בו חיסרון. אבל זה נכון שאתה... אתה כאילו מנסה למצוא חיסרון בזה שתמיד יש חיסרון ויתרון. ומה החיסרון, ולמה גם להגיד תמיד יש חיסרון ויתרון, למה גם זה לא מחויב? כי יש פה... אתה לא רוצה למצוא, אתה כבר בחיסרון. אם לא היית בחיסרון, בחיסרון ויתרון, לא היית רוצה למצוא. אני אומר לך שיש בתוכך מקום לא ממומש. לא ממומש באופן מודע. זאת אומרת, ממומש, אבל לא באופן מודע. יש בתוכך מקום שנקרא אין שכל. מקום שנקרא אין שכל. ואין שכל הזה, הוא תמיד קיים. זה המקום המושלם? לא יודע קיים, לא יודע מושלם. קוראים לו מושלם. פה קוראים לו מושלם. עכשיו, את כבר מממשת אותו, כי זה אין שכל, אין מה לממש אותו. מצד שני, זה לא באופן מודע. עכשיו, גם כשאתה בטוח ב-100% שיש חיסרון ויתרון, יש בתת מודע כזה, משהו שאומר, לא נכון, משהו פה חסר לי, למה? כי הוא יודע שבהם שכל, לא נכון, מי אמר שאתה מצליח חיסרון ויתרון? אין אפילו הבדל בכלל בין חיסרון ויתרון. אין אפילו הבדל בין הסוף לצמצום. איפה המקום הזה? רק ייתן לכם המחשה בתוכך. זה הבדל. רק ייתן לכם המחשה, מה הכוונה? אני אתן הבדל, אני אתן דוגמה מה הפירוש, אין הבדל בין צמצום לאין סוף. זה אין דוגמה, אין דוגמה. בסדר, זה כל דבר אפשר לחוות. אין דוגמה. לא יעזור. אני אתן דוגמה, נגיד שאתה רואה אצבע, מה הגודל שלה? X. אתה רואה חדר, האם אתה יכול לדמיין שאין הבדל בין הגודל של האצבע לגודל של החדר? עכשיו, אני אומר לכם שלא להבדיל בין אין סוף לצורה, פירושו, שמבחינתך, כשאתה רואה את אצבע נגיד, אתה בחוויה, אתה מסוגל לחוות את כל הקוסמוס כולו בכלל. אבל איך יכול להיות? אבל זה גודל אין סופי. זה גודל סופי. כי המוח שלך מבדיל בין דבר סופי לאין סופי. מה, אתה לא יכול להבדיל ביניהם? זה נכון גם לגבי רצון? זה, תקשיבו, זה לקחת את המוח, לקחת את הדיפולטים שלו ולהקם אותם. לא פעם, למוח יש דיפולטים. למוח יש דיפולטים, ואם אתה מעקם אותם, רק אז אתה יוצא מהלופ. יתרון וחיסרון, זה לא מגיע לאין הבדל. אם אדם... אם כל דבר זה יתרון וחיסרון, זה לא שווה? זה מגיע לשווה? מה שאמרת קודם? אם כל דבר... יש לו שם יתרון, אז הם שווים, נכון?